אז התרגיל הקודם זה היה עמודה על מרכז בית החזה עם שאיפה שתה, עם הצלת הנשימה ושחרור בנשיפה. אוקיי. התרגיל הבא הוא עובד גם לאזור הזה, אבל עבודה אחרת עם הידיים. אנחנו שואפים, פותחים בית החזה ומנסים לקחת ידיים כמה שיותר לאחור ולמעלה, אצבעות מתוחות, אצבעות של הידיים, ובנשיפה משחררים. אוקיי. גם תרגיל הזה צריך לחזור עליו 3 פעמים. אוקיי. תרגיל הבא, אנחנו מגיעים לחלל הבטן. בטכניקות ניקוי, אנחנו כבר עבדנו על האזור הזה, אבל אנחנו ממשיכים לעבוד על אותו אזור. אנחנו מניחים ידיים על המותניים בצורה כזו. הגודלים מלפנים, שאר האצבעות לאחור, ומתכופפים משהו כמו בזווית של 60 מעלות. ומתרכזים בתנועה של הטבור ונושמים בעוצמה 10 נשימות, בסטריקה פרניאמה. לנפח בטן בשאיפה ונשיפה פנימה, 10 פעמים. אחר כך עולים, מרפים ידיים ומרפים נשימה. התרגיל הבא מאוד דומה, רק עם שינוי של עמוד השדרה, שוב אוחזים ומתכופפים כך שגוף במקביל לקרקע, ועוד 10 נשימות כאלה בסטריקה. אחרי 10 נשימות עולים, משחררים ידיים ומרפים. אוקיי. התרגיל הבא והאחרון לאזור של הבטן נקרא הג'אגרי. איך? הג'אגרי. הג'אגרי זה נחש אפסי. אוקיי. אנחנו שואפים עמוק, עוצרים נשימה, ובעצירת הנשימה מנפחים בטן. בעצירת הנשימה. בעצירת הנשימה. עצירת. איך? עצירת. איך אני אומר? עצירת. אתה לא אומר את האי, את החיריק. עצירת, כן. בבקשה. עצירת הנשימה. אנחנו מנפחים בטן חזק, ומחזיקים בטן כמה שיותר מפוחה. מתי שאנחנו רוצים להרפות, מרפים בטן, נושפים את כל האוויר החוצה, ואז בעצירה ללא אוויר, בטן כמה שיותר פנימה ולמעלה. אוקיי. וחוזרים על הפעולה הזו 3 פעמים ברצף. זאת אומרת, עכשיו אני צריך להרפות בטן. אני מרפא אותה, אני שואף ומנפח, מחזיק, מרפא בטן, נושף בטן פנימה. בלי הסבר אני אדגים לך במהירות. שלוש פעמים ברצף. אוקיי. חשוב שהתרגיל הזה תעשי בעיניים פקוחות. כן. חשוב מאוד. בעצם כל התרגילים את עושה בעיניים פקוחות, אבל זה חשוב מאוד. אוקיי. אנחנו עוברים לעבודת הידיים. אוקיי. בעבודת הידיים את פורסת אצבעות, ו10 פעמים במהירות מכופפת מרפקים ומאשרת אותם. בנשיפה לכופף, בשאיפה לאשר. צריך להיות תנועה די חדה במרפק כדי לשחרר חסימה. זה לא תנועה כזו, זה כמה שיותר חד. בנשיפה לסגור, שאיפה לפתוח. תרגיל הבא למרפק. את מכופפת מרפק, סוגרת אגרופים ומאשרת לפנים, מכופפת. גם פה, בצורה חדה. נשיפה לאשר ידיים, שאיפה לכופף. 10 תנועות. אוקיי. אחר כך כפות ידיים. ידיים לפנים. שמנו קרני מודרה, אותה מודרה שאת כבר מכירה, ו10 תנועות למעלה ולמטה עם בסטריקה, נשימת מפוח. למעלה שאיפה, למטה נשיפה.
אחר כך, אותו תרגיל, רק מרפקים בגובה כתפיים. 10. להרפות זרועות. מה זה מודרה? מודרה זה, בתרגום מילולי זה חותם. ויש כל מיני מודרות. יש מודרות שקשורות למצב מנטלי, שקשורות לגוף, למנעולים פנימיים, ויש מודרות שנקרא הסטה מודרה. הסטה זה כף יד. כמו שיש ריקודים הודיים, ובריקודים האלה בנות עושות כל מיני מצבים במקפות ידיים. זה מודרות. כל מודרה היא מסמלת משהו. ויש לה גם השפעה למצב תודעתי. אז זה היה תרגיל השני בידיים. תרגיל השלישי, אותו דבר, רק לפרוס אצבעות, למעלה ולמטה, 10 תנועות, שאיפה, נשיפה. תרגיל הבא, מרפקים לצדדים, 10 תנועות, שאיפה, נשיפה, שאיפה למעלה, נשיפה למטה. חשוב לא להוריד מרפקים כאשר ידיים עולות, ולא להרים מרפקים כשהידיים יורדות. כל הזמן להחזיק כאילו ידיים על המשטח. ותרגיל אחרון לידיים, לכפות ידיים, לאשר אותם, להרים, לפרוס וליצור קצות אצבעות חדות. תרגיל שעשינו היום גם. ובכל הכוח להפעיל ידיים מכתף עד קצות אצבעות. ולנסות להחזיק כאן, אם אפשר, לפחות 20 נשימות איטיות וארוכות. לנשום לאט ועמוק, עם מאמץ מרבי בידיים. ואחר כך להרפות זרועות. ואז אנחנו עוברים לעבוד על הגב. מביאים ידיים מאחורי הגב, יד שמאל אוחזת בשורש כף יד ימין לערב נקודת פנימה. ידיים לוחצות על הסטרנום, וברגליים צמודות. אנחנו בשאיפה דוחפים אגן, מקפצים ישבנים, ובגוף ישר מנסים להתרחק מהרגליים. זה בשאיפה. עולים, נשיפה יורדים למטה, מנסים להאריך כל הגוף, וידיים מחליקות על הגב, לוחצים על הגב, לצאת לברכיים. עולים, ועוד פעמיים, שאיפה, נשיפה. אני עושה את זה לאט. סליחה, אני עושה את זה עכשיו מהר. את צריכה לעשות את זה לאט. בקצב כזה. שאיפה, להחזיק כמה רגעים, להתרומם, לרדת, ומעט להישאר וללחוץ על הגב. תרגיל הבא, ידיים דרך הצדדים למעלה, לשלב אצבעות, להפוך מנעול להתארך, ובנשיפה מתכופפת שמאלה, שאיפה חוזרת למרכז, נשיפה ימין, וחוזרת 3 פעמים על התרגיל הזה. נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה. לשחרר ידיים, ואז לקחת ידיים מול הלב. ואז את עושה פיתולים. יד אחת מתיישרת, שמאלה, ואת מתפתלת שמאלה. שאיפה מחזירה יד שמאל, מאשרת יד ימין, מתפתלת ימין. ו3 פעם לכל צד. נשיפה, שאיפה, נשיפה, שאיפה. 3 פעמים לכל צד. אוקיי. ואנחנו מגיעים לאזור של האגן. את שואפת עמוק, עוצרת נשימה, מחזיקה ידיים בסמוך כקרני מודרה. מצמידה סנטר לבסיס הגרון. המודרה הזו, המצב הזה של הראש נקרא, זה לאבא, שתדעי, נקרא ג'לנדהרה, ג'לנדהרה בנדה. ג'לנדהרה בתרגום זה כמו תמיכה של המים, ובנדחה זה מנעול. וכאשר אנחנו מביאים ראש לאחור, זה סטו בנדחה, או מנעול של הגשר. אז כאן בתרגיל הזה את יוצרת ג'לנדהרה בנדחה, סנטר צמוד לבסיס הגרון,
ובהצלת הנשימה מתחילה לעקות עם העקבים בישבנים. עם העקבים בישבנים. אז יכול להיות שאת לא מגיעה עם העקב לישבן, לא נורא, עם הזמן זה ישתפר, אבל מה שחשוב שתני תנופה כמה שיותר חזקה עם העקב לישבן. אוקיי. זה עובד על אנרגיה שאחראית על ניקוי של הגוף, על הוצאת ההפרשות מהגוף. וזה עובד גם על אנרגיה בסיסית, בבסיס עמוד השדרה, אנרגיית הישרדות וגם אנרגיה מינית. לתת כמה שיותר, לעורר את האזור הזה. ואת עושה כמה שיותר מכות בעצירת הנשימה, אחר כך משחררת ראש, אגרופים, נושפת. עכשיו אנחנו עוברים לחיזוק של הרגליים. את מכופפת ברכיים צמודות. מביאה ידיים למעלה, ובתנוחה הזו מנסה לקחת אוויר, לעצור נשימה, ואת סוגרת מול הבנחה. מול הבנחה זה מנעול בפה הטבעת וישבנים. את מושכת פה הטבעת אל תוך הגוף וסוגרת חזק ישבנים. ומחזיקה בתנוחה הזו, יושבת נמוך כמה שאפשר, מחזיקה עצירת הנשימה כמה שאת יכולה. עולה, משחררת ידיים, משחררת פה הטבעת ישבנים ונושפת. תרגיל הבא, שוב לרגליים, את מפסקת עוד רגליים, מכופפת ברכיים, מנתקת עקבים ופתחת זרועות לצדדים. אותו דבר, שואפת עמוק, עוצרת נשימה, סוגרת מול הבנחה. בנחה? עם חטא? זה לא חטא, זה לא חטא, זה יותר כמו H באנגלית, זה מדחה. זה כמו חטא, אבל מאוד רך, בנדה. אז בנדה זה מנעול, ומולה זה? מולה זה שורש. הבנתי. זה מנעול השורש. אוקיי. מחזיקה כמה שיותר, משחררת מנעול, מפה רגליים, ואנחנו עוברים לתרגיל הבא. תרגיל הבא, את עולה, אנחנו עובדים על השוקיים. כן, אוקיי. את מניחה ידיים על המותניים ומתחילה להקפיץ. כאשר את יורדת, את לא מניחה עקבים, כאילו שאת מנסה לרדת ואיזשהו קפיץ לוקח אותם למעלה. ואז מנסה, אם אפשר, 20 עליות כאלה לעשות. לקפוץ למעלה. ואז את מרפאה, וזה היה חיזוק של חלק האחורי של השור. עכשיו, כדי לחזק חלק קדמי, את מנסה לרדת למטה עד הסוף, להשאיר ידיים לפנים. אם את לא מצליחה, את יורדת כמה שאת יכולה. כמה שאת יכולה, את יורדת. ומנסה להישאר בתנוחה הזו במשך 10 נשימות. אוקיי. או כמה שאת יכולה. אחרי שעשית את המקסימום, את שואפת עמוק, עוצרת נשימה, עולה למעלה, עושה סיבוב מלא של הידיים לאחור, ונושפת, זורקת ידיים לפנים. אני אדגים לך עכשיו. ושחרור. אוקיי. תרגיל הבא, קרסוליים. רגל אחת לפנים, ואת עושה סיבוב מלא של כף רגל החוצה. את עושה 10 סיבובים כאלה. אחר כך את עושה 10 סיבובים פנימה, עם טווח תנועה כמה שיותר גדול. משחרר. רגל שנייה. החוצה קודם, אחר כך פנימה. 10 סיבובים. משחרר. ותרגיל האחרון לאצבעות, לבעונות. את מנסה להכניס אותם כמה שיותר פנימה, ליצור פתיחה חיצונית של המפרקים, משחרר, פורסת אצבעות ומעלה אותם למעלה,
כמה שיותר. ועושה את זה 3 פעמים ברצף. משחררת פנימה. משחררת, פורסת, מעלה למעלה. מסיימת את זה, עוצמת עיניים, כפות ידיים מול מרכז בית החזה, כמה רגעים מחשבה לכל השטיפה שעשינו לגוף, ועוברת לשכיבה. שכיבה זה חלק מהתרגול. זה מאוד חשוב שאחרי הסדרה הזו יהיה לך כ10 דקות, או מינימום 7 דקות של ההרפאיה. התנוחה היא כזו. מיישרת רגליים, אוחזת באגן, מניחה מרפקים, מנסה כמה שיותר להריג גב תחתון לאחור, מצמידה גב תחתון למזרון, מרפה רגליים, דואגת שהראש ייגע בצורה סימטרית בין הכתפיים, זאת אומרת לא ככה, לא ככה, בצורה סימטרית, ואז לפרוס שכמות, כפות ידיים, גב כף היד כלפי מטה, עוצמת עיניים ומתכנסת במחשבה. נהנית מהמצב של הגוף. 10 דקות רצוי. אוקיי. התרגול הזה הוא לא קשה פיזי, הוא מאוד אנרגטי, הוא מאוד משפר מצב רוח. אני מניח שבמהלך אפילו 2 הראשונים את כבר תרגיש השיפור, אבל אל תתלהבי, כי זה לא יהיה כל הזמן. זאת אומרת, יכול להיות שיהיו גלים, וחשוב שאחרי גל ראשון, כאשר יגיע מין ירידה, או פשוט כבר לא יהיה עלייה כל כך דרמטית במצב הכללי, שלא תגידי,